אי אפשר לסכם את המדע של חז"ל, כי יש כל כך הרבה נושאים, אנחנו לא נגענו כמעט בכלום. ניסיתי לגעת בנושאים שהרב יצחק מלמד עליהם משהו. זאת אומרת, שיש לי משהו אינטליגנטי להגיד על מה עושים עם זה היום. עוד חזון למועד של להתייחס לכל הקושיות שמקשים, אבל אני מקווה שהעיקרון הובן, היום אנחנו נראה אותו עוד פעם, בהקשר קצת אחר. העניין הזה של מה זה נקרא שרואים למעלה ואומרים למטה, מה זה התורה הקדומה הזאת. לא הספקנו להיכנס לכל הסיפור בשמואל, שמשם מגיע התורה הקדומה, מרשעים יצא רשע, מכל הנעל. אבל אנחנו נראה מזה משהו מופשט יותר היום, איזשהו הקשר מופשט יותר. אבל מה שאני רוצה היום לעשות זה להתמקד בכך שחז"ל לא מסתכלים על העולם בצורה חד גונית. זאת אומרת, יש אמירות שונות שלהם שמשתמשות בצורות התבוננות שונות, בצורות ניתוח שונות. מה זה צורות הניתוח השונות? אז באופן פילי זה איכשהו היה עכשיו בשיעור של, של, של ניר, של השתלשלות התפשוט השראה, ואני רוצה להיכנס לנושא הזה קצת יותר מהצד המדעי שלו, אני משער שפה דיברתם יותר בצד הנפשי או משהו יותר פסיכולוגי. אני רוצה דווקא להיכנס לצד המדעי יותר. וזה תהיה גם הקדמה למה שאני חושב שהשיעור הראשון אחרי זה הוא במתמטיקה, נכון? לנושא הזה של השתלשלות התפשוט השראה מבחינה מתמטית. שכאן כבר אנחנו מתחילים לאחוז בדרך לא רק לדבר על חז"ל בצורה הזאת שהם מנתחים את העולם בצורות שונות, אלא גם יש לנו דרך לכמת את זה, יש לנו דרך להפוך את זה למתמטיקה שאפשר להשתמש בה. וזה מאוד שונה מכל מה שעשינו עד עכשיו. עד עכשיו זה השערות, כאן זה כבר ממש נהיה מתמטיקה, זה ממש נהיה דברים בהחלט קרובים להיות מדע, במשמעות המודרנית. זה היום המתמטיקה. אז זה במתמטיקה, אנחנו נגיע לצד הכמותי של זה. רגע אנחנו נעסוק יותר בצד האיכותי, בכל זאת. אוקיי. אז חשבתי שהדרך הכי טובה להתחיל בזה, סוגיה שלא הספקנו לדבר עליה בכלל. צריך לדעת שבעולם המחקר מקובל שעם ישראל לא מחדש במדע. אני חושב שאני קראתי את זה פעם ראשונה לפני 30 שנה או משהו כזה, ואז מאוד התרגזתי וכו' וכו'. במשך השנים השתכנעתי יותר ויותר שזה לא רע, זה דווקא טוב. אז אני מאוד אוחז מזה היום, שאין העניין שלנו לחדש מדע. יש מדענים יהודים שלא מסתובבים. לא, הכוונה היא שאין עם ישראל מחדש מדע דרך התורה. זאת אומרת, הוא לא משתמש בתורה בשביל לחדש. למרות שהשיעור האחרון היה דוגמה לדעתי של מה אפשר היום לעשות כשיש לנו כלים יותר חזקים. אבל כמובן, אני לא חושב שאפשר היה להגיד את זה בלי הידיעות המודרניות של המדע. זאת אומרת, אנחנו כאן משלימים את התמונה או מרחיבים אותה, ואנחנו לא יכולים ליצור אותה יש מאין. וזה בסדר, כי אני חושב שזה לא צריך לייצר את זה יש מאין. זאת אומרת, זה העבודה של המדענים. תמיד יש על זה המון המון סיפורים. אחד הדברים הכי מעניינים, אני רק אזכיר את זה, כי הוא באמת, הוא באמת מעורר המון המון מחשבה. זה התחיל בעצם מיוספוס פלביוס, מיוסף בן מתתיהו, שהוא היה צריך בספרים שלו לתת לרומאים תמונה של יהדות שהם יוכלו להתחבר אליה. למעשה היו שניים שעשו את זה באותו זמן. יוספוס היה אחד מהם, הוא היה קצת יותר נאמן למסורת הנקרא לזה הרבנית, והשניים שעשו את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק מי הם היו, זו הייתה קבוצה שלמה של הנוצרים. וזה כמעט באותו זמן בעצם הם עשו את זה. הייתה תחושה, שאני חושב שחז"ל בנו אותה, שהחכמים שלנו בנו אותה, והיא כנראה הוכיחה את עצמה, בסופו של דבר, שהאימפריה הרומאית,
היא חייבת להתייהד. זאת אומרת, אנחנו מכירים את ההיסטוריה שלנו עם הרומאים, להתגייר. להתגייר. אנחנו מכירים את ההיסטוריה שלנו עם הרומאים כהיסטוריה לא מוצלחת. אבל בין הצד הלאומי נקרא לזה, או הלאומני אפילו, שהיה לבין ההתנהגות של חכמים בודדים, יש מרחק אדיר. וחכמים בודדים ממש כבודדים ראו, והיה להם קשר בלתי רגיל עם עם האצולה הרומאית. והם ראו, ואני חושב ראו נכון, שבאמת ככה טוענים, שהאימפריה הרומאית לא יכולה להמשיך להתקיים כל זמן שהיא תהיה פוליתאיסטית, היא תמשיך להיות עובדת אלילים. כי אחד הדברים המעניינים הוא שפוליתאיזם גורם לאי שקט חברתי. זאת אומרת, בגלל שלכל אחד יש את האל שלו, את הפסל שלו, את העניין שלו, זה מתחיל לייצר מה שהם קראו לו ברומא קטות. וכל קט היא בעצם נלחמה על כוח, זה הפך להיות כמו מפלגות, אבל הרבה יותר חזק. כי בדרך כלל מפלגות זה חלוקה של כוח. אבל כאן זה גם היה חלוקה של אמונה. זה כמו שאנשים אוהבים להגיד, שכשרבים על כסף אפשר להתפשר. כשרבים על, על, על כוח, אפשר להתפשר. אבל כשרבים על כסף, על כוח ועל אלוקים, אי אפשר להתפשר. זה כאילו, זה מתכון לבלגן. ובאמת, בשנים האחרונות, לפני שרומא בעצם מולצה להפוך להיות מונותאיסטית, להפוך להיות נוצרית, רמת האי שקט ברומא ובכל המחוזות שלה היה פשוט בלתי נסבל. באמת הם עשו את זה כפתרון, הרבה מאוד ישראלים גם שהם עשו את זה, והם דיברו על זה כפתרון לאי השקט שלהם. אז יוספוס הוא מביא משהו מאוד מעניין, הוא אומר, הוא רוצה להוכיח את הנבחרות של עם ישראל בצורה מדעית. מאוד מעניין. מה הטענה שלו? טענה מפורסמת, מוכרת למי שמתעסק איתו. הטענה שלו הייתה שאברהם הוא, כנראה על בסיס מאמר חז"ל, אם כי שאין לנו מאמר חז"ל כזה קדום על זה, אני חושב שהוא מקדים את מאמרי חז"ל הזה, או שזה נוצר באותה תקופה, אני לא יודע בדיוק. מאמר חז"ל שאומר שמה שנקרא, שהשם הוציא אותו החוצה ואמר לו להתבונן בכוכבים, הכוונה הייתה שהוא יראה שהאסטרולוגיה היא לא יכולה להיות דבר מדעי. למה היא לא יכולה להיות דבר מדעי? בגלל שמדע, שימו לב, זה דבר מאוד מעניין, הוא אומר, מדע צריך להיות משהו שאפשר לחזור אליו. זאת אומרת, זה חייב להיות ניסויים שאתה יכול לצפות מראש, כמו שאנחנו מכירים אמפיריציזם. אדיר. כן. אפשר לחזות. וכיוון שהכוכבי לכת אי אפשר לחזות את המהלך שלהם, אי אפשר לחזות, זה תמיד יש בעיות, עד שמצאו כל מיני דרכים, בערך, וזה, אבל בסופו של דבר גם היום אנחנו לא יכולים לחזות ב-100%. זאת אומרת, אנחנו מגיעים כמה קרוב שאנחנו רוצים, אפשר להגיד, עם מחשבים חזקים, אבל באופן כללי אי אפשר באמת לחזות. ממילא לא יכול להיות שהדבר הזה הנקרא אסטרולוגיה הוא באמת מדעי. אלא מה זה? זה רק השערות. ובא אברהם ואמר שמעל האסטרולוגיה יש את האלוקים. מעל כוכבי הלכת יש בעצם את הקדוש ברוך הוא. והוא היחיד שהוא לגמרי קבוע ותמיד אפשר לסמוך עליו וכו' וכו'. וזו הייתה הנבחרות של עם ישראל. עצם היכולת שלו להתעלות מעל האסטרולוגיה ואפילו מעל האסטרונומיה. זאת אומרת שגם האסטרונומיה סובלת מאותה בעיה בסופו של דבר. ורואים את הרמז הזה של המדרש הזה, כשאומרים שאברהם היה קטן, איך הוא גילה את הקדוש ברוך הוא, שאומרים שהוא ראה את השמש זורחת ושוקעת, ואחר כך ראה שהירח החליף אותה, ואז ראה עוד פעם שהשמש זורחת ושוקעת. אז לכאורה, ההסבר הוא שאחד יותר, כאילו הם נלחמים ורואים שהם לא מצליחים לנצח אחד את השני. זה ההסבר הרגיל. אבל הוא קצת מפספס, אני חושב, את הנקודה. באמת אני חושב שיוסיפוס הוא תופס יותר לא פעם את הנקודה.
כי הנקודה היא שהשמש היא אף פעם לא זורחת באותו מקום. והירח, ואף פעם לא באותה שעה. וגם הירח לא זורח באותו מקום ולא באותה שעה. אז ממילא יוצא כאן שהם לא קבועים, יש להם איזה עקביות. אז מישהו צריך לסדר, זאת אומרת, כל פעם שאתה רואה, זה כמו פונקציה, כל פעם שאתה רואה שיש לך איזה מין נתונים שהם לא עקביים, הם לא לינארים נקרא להם, או במקרה הזה הם כן לינארים, אבל הם לא רציפים, הם לא פשוטים, אז אתה צריך להניח שיש כאן משהו יותר גבוה. אז בעצם כאילו גילה את הנוסחה בדרגה ראשונה של, של תנועת נגיד הפריאקסיס של, של, של כדור הארץ, אבל זה עצמו מוביל למסקנה שהדברים האלה עצמם הם לא יכולים להיות בעלי הבית פה, אלא הם נתונים לאיזושהי מרות יותר גבוהה, לאיזה משהו שמסדר אותם. טוב. כן, יש לו בקדמוניות, הוא ממש... שני פרקים, אם אני זוכר נכון. בעולם המחקר עושים איזה עניין גדול. כי זה באמת... זה גם מאוד מעניין, עוד פעם, שזה מאוד מתאים גם לפסוקים וגם ל... צריך לדעת שבעולם הקדום הם גם ייחסו לאברהם את ה... זה גם הרומאים אמרו, היוונים גם כן הסכימו לזה, שאברהם הוא שהביא את האסטרונומיה ליוון. איך? שכל הסיפור שכתוב בחומש, שהוא ירד למצרים, הוא ירד בגלל הרעב. אבל מה הוא עשה שם? הוא לימד אותם, הוא היה קלדין, הוא היה מארם נהריים. זה היה המפגש הראשון של המצרים עם המדע הבבלי. קשה לי לדעת אם זה נכון או לא. הוא היה שם נורא קצר. לא, היה שם שלושה חודשים, שלושה חודשים. נדמה לי שזה שלושה חודשים. בשביל ללמוד את כל מה שהיה להם אז, שלושה חודשים זה די יותר. כמו שאמר רמב״ם, אני יכול ללמד לך את הכל בשלושה ימים. אז אני משער שכל מה שהיה להם אז אפשר היה ללמוד בשלושה חודשים. הדבר המעניין הוא שאחד, מי שנחשב לכהן הגדול של המדע העתיק, נוידבאום, אז הוא כותב שכשהוא היה בעיראק, כשהוא היה בארם נהריים, הם כולם יחסים לבבלים שהם המציאו את האסטרונומיה, שהם היו הצופים בכוכבים, הוא אמר שלא נראה לו שזה יכול להיות, מסיבה פשוטה מאוד. הוא אומר שהכל שם, אין אבנים. מי שיודע, בעיראק אין אבנים. מקום שכתוב שנבנה לבנה ונשרפה לשרפה והתגיל להם הלבנה לאבן, אז זה פשט. פשוט אין שם לבנים. הכל זה חול ואדמה. אין אבנים, אין סלע. עכשיו, למה זה בדיוק? זה כנראה בגלל הנערות, אני לא יודע בדיוק מה הסיבה הזו. כנראה סחף, פשוט אין אבנים. אבל מה שיש הרבה זה אבק. יש המון אבק. עכשיו, בדרך כלל, אבק שוקע בסופו של דבר. אבל הוא אמר שהוא היה שם שנה וחצי, אני חושב, 18 חודשים, משהו כזה, הוא אמר שהוא לא הצליח לראות את האופק. הוא הצליח לראות למעלה, כלפי מעלה רואים. הוא אומר שהוא רואים לא רע. אבל את האופק אי אפשר היה לראות. תמיד היו סופות אבק ברמה מסוימת. כי הכל שוקע. אז האבק הוא קרוב לאדמה, והוא אומר, ורוב האירועים האסטרונומיים המעניינים, ברמתי הזריחה, זה הכל קורה באופק. והשקיעה, הכל זה על האופק. זאת אומרת שמבחינה עובדתית, יש שאלה גדולה אם זה יכול היה להיות בכלל, איפה זה התחיל. זה דבר מאוד יפה, מאוד אהבתי את מה שהוא אמר. טוב. בכל אופן, זה הכל ביחס לאם אנחנו יכולים להגיד, אם יש מדע שבאמת מתחדש ביהדות, מה שכן יש ביהדות זה היכולת, מה שהתורה נותנת, כפי שאני מבין את זה, כפי שאני לומד את זה, התורה נותנת את הצורת ניתוח שהיום במדע הוא לא ברור. זאת אומרת, אני לא יכול להשוות את זה היום למשהו שאני מכיר מדעית. את מה שערוכים להסתכל עליו עכשיו, של השתלשלות התלבשות השואה. זאת אומרת, אני יכול, להפך, אני יכול לספר את הסיפור של התפתחות המדע המודרני ככל מיני ברוט פורס כזה, כאילו בכוח להתגבר על הבעיה שלא מבחינים בין תופעות שונות במציאות, שלא מצליחים להבחין נכון. המקום שזה הכי הכי בולט זה בהתפתחות של האלקטרומגנטיקה. יש איזה ספר שלם שכתב אחד האנשים הכי
מפורסמים בתחום של היסטוריה של המדע של המאה ה-19, והוא חקר ממש, זה נחשב אחד מספרי היסוד של כתיבה היסטורית מדעית, הוא חקר את הנושא הזה של למה לקח כל כך הרבה זמן לקמת, זאת אומרת לתת חוקים, את חוקי מקסוול בעצם, את החוקים של האלקטרומגנטיקה. למה לקח כל כך הרבה זמן? והטענה שלו היא אחת. הוא בא ואומר, הם היו צריכים להתגבר לעובדה שיש קסם. שיש קסמים. יותר מזה, השם של זה באנגלית היה באותו זמן occult science. occult זה הנסתר. הם היו צריכים לחזור, לעשות סוויץ', ללכת אחורנית, ולבוא ולהגיד, יש תופעות שאין לנו בשבילם הסבר, אנחנו לא מבינים את ההסבר המכניסטי, אבל בכל זאת צריך לנסות לקמת אותם. צריך להתעלם מהניסיון להסביר. שזה בעצם כמו מאגיה. כי אתה בעצם בא ואומר, כן, הרי רוב האנשים היום אין להם בעיה עם זה, בגלל שאייפון או כל פלאפון זה מאגיה. אף אחד לא יודע איך זה עובד. רוב האנשים אין להם מושג שזה לא מצלות. זה לא מעניין אותם גם. אבל הם יודעים להשתמש. הנה, אני מצליח להשתמש. האמת היא שביסוד, ביסוד של כל המכשירים שמשתמשים באלקטרומגנטיקה, יושבת על הבעיה הזאת. שעד היום אנחנו לא מבינים מה התמונה המכניסטית השלמה של מה שקורה שם. אלא מה? שלמדנו לעקוף את זה. אז הוא אומר, זה היה, היו צריכים במאה ה-19 לעשות קפיצה אחורנית, לחזור אחורה לתפיסה מאגית, ולבוא להגיד, בוא נפעיל את המתמטיקה למרות שאנחנו לא מבינים איך הדברים האלה עובדים. וברגע שהתחילו לעשות את זה, אז היו פריצות דרך מאוד מאוד מהירות. אבל בעצם מה שהוא אומר, למה המכניקה היא ב-1580 כבר הייתה כמעט סגורה, גלילאו כבר הצליח כמעט לקמת את כל המכניקה, אחר כך ניוטון סגר עוד כמה פינות עם קלקולוס ועוד כל מיני צורות, אבל העיקר העבודה כבר עשה אותה גלילאו, והיו צריכים לחכות כמעט 300 שנים כדי להגיע לנוסחות של מקסוול. מה קרה שם? למה כזה הפרש? את הדברים שאי אפשר היה לגעת בהם, דרך אגב, ניוטון בדיוק עשה את זה בגלל שהוא כנראה היה מיסטיקן, את התנועה של כוכבי הלכת להפעיל את חוקי המכניקה על, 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 על כוכבי הלכת. אבל זה הרבה יותר מוחשי. אז הוא כתב... אפשר לראות את זה כביכול. רואים את זה, כן, אבל גם חשמל אתה יכול לראות. לא. את התופעות של חשמל אתה יכול לראות. בכל אופן, הוא כתב ביומנים שלו, לא מיומנים, בספר, בפרינקיפיה המתמטיקה שלו, הוא כתב שהנה הראיתי איך אפשר להפעיל את המתמטיקה כדי לתאר את כל תנועת כוכבי הלכת, כמובן לפי השיטה של קופרניקוס. איך זה קורה, אני משאיר לבאים אחריי לגלות. זאת אומרת, הוא ידע שיש כאן occult force, יש פה כוח נסתר. הוא לא יודע מה הוא, הוא לא מעניין אותו. למה? בגלל שהנה, מתמטית הראיתי שזה עובד. איך זה עובד? אין לי מושג. הרי בעצם אנחנו לכאורה הוכחנו מה זה הכוח הזה רק לפני 5 שנים. לכאורה, כן? שגילו את גלי הגרביטציה הראשונים. אבל עד היום לא ראינו גרביטון. ראינו את הגלים שהוא עושה, לא ראינו את הגרביטון עצמו. אז זה מאוד מעניין, גם אם נראה אותו, אני לא יודע אם זה יעזור בשביל להבין את המכניקה. עדיין זה הכל נסתר. אז יש כאן איזה מין... במדע לא מגדירים את זה היטב כבעיה נפרדת. וזה גורם להמון בלגן. עכשיו, מעבר לזה, יש עוד צורה של הסתכלות שלה, לא מכניסטית ולא נסתרת, שהיא צורת הסתכלות שלישית בכלל. שזה מה שאנחנו קוראים להם סגולות. כך נקרא לזה ביהדות. עכשיו, המדע לא מסוגל להתמודד עם סגולה. קשה לו מאוד להתמודד עם זה. למשל... סגולה זה לא כמו כאוס. שאני אגב משהו פה... כן, קורה משהו, במקום אחר, זה לא לוקלי. תופעות לא לוקליות. אז זה מאוד יותר. כאוס לא לוקלי? כן. כאוס זה עדיין לוקלי. זאת אומרת, יש לי מתמטיקה שמתארת את זה כ... אפילו זה מכניסטי. אלא אפילו לא משהו נסתר. רק המתמטיקה הייתה קצת... לא יודע, קצת מוזרה. היא לא קשה, היא מאוד קלה, אבל... משהו... לא יכלו לתפוס שיכול להיות שיש משהו ש... פונקציה שהיא מייצרת משהו כל כך... כל כך פונקציה קטנה מייצרת משהו כל כך מורכב. זה היה קצת קשה להאמין. אבל כאן אנחנו מדברים על סגולות
שלכאורה יש לנו כבר התחלה, הם מתחילים כבר להבין מה זה. אני, היום הכיוון שבעיניי הוא הכי מבטיח, הוא נקרא ש-ER שווה EPR. ER ו-EPR, אלה שני מאמרים שאיינשטיין ורוזן כתבו, רק שאת השלישים, את השני הם כתבו עם פודולסקי, והם דנים לכאורה בדברים שונים לחלוטין. EPR זה המאמר המפורסם על חוסר המקומיות, על הדברים שהם לא, התופעות לא מקומיות, על מה שאחר כך יצא כ-Belt Inequality, כל מה שקשור לזה. שהם לכאורה הוכיחו שלא יכול להיות שיש איזשהו חלקיק שהוא עושה את העבודה של להעביר אינפורמציה יותר מהר ממהירות האור, ולכן אם אתה רוצה לאחוז שמכניקת הקוונטים היא נכונה ושתורת היחסות הכללית היא נכונה, אז אתה חייב, אתה נאלץ להודות שיש תופעות לא מקומיות. אתה נאלץ להודות בזה. אתה נאלץ, אתה חייב. הוא רצה להתנגד לכם? ברור, נשאמר, אין תופעות לא מקומיות. זה בדיוק הבעיה, לא יכול להיות שתופעות לא מקומיות. המאמר של ER, שהוא עשה רק עם רוזן, אני פחות מכיר אותו, מאמר גם יותר קשה. המסקנה המעניינת היא שלפני 3-4 שנים היה איזה פיזיקאי שהוא חושב איכותית, אני לא זוכר את שמו, והוא עלה על הרעיון מבריק שמה שהם תיארו פה, תופעות לא מקומיות, זה בעצם גם מה שהם תיארו במאמר ה-ER. כיוון שאני קצת לא זוכר את העניין, אני לא אגיד מהו כי אני אגיד את זה בטח לא נכון, אבל מה ש-ER אומר, הוא דן בסוגיה של קפלינג. זה אני זוכר, שהוא דן בסוגיה של חלקיקים שהם נמצאים במצב שמסוכן אחד עם השני. בגלל הלוקליות, שנחלת בין השני. כן. ואז מה שהוא אמר, וזה כבר פתח, הוא טען, שכל פעם שיש אינטראקציה בין שני חלקיקים, הם למעשה פותחים מימד חדש לא לוקלי בתוך המציאות. זה הפיזיקאי החדש מ-2016. עכשיו, הוא מראה את זה בצורה יפהפייה, איכותית. המתמטיקה היא קשה מדי כרגע בשביל לפתור אותה, אבל הטענה היא שבעצם בכל פעם שיש מגע בין שני חלקיקים באיזושהי צורה, בצורות מסוימות, לא כל פעם, יש צורות מסוימות, מיד נפתח בעצם חור שחור. אלא שזה חורים שחורים מאוד קטנים, כן? והכוונה היא שהם לא לוקליים. זאת אומרת, זה בדיוק חור שחור, זה לא המילה בדיוק הנכונה, המכנה זה חור תולעת, אבל זה על אותו עיקרון. זאת אומרת, נעשה פה איזה משהו שמשנה את, את המרקם של החלל זמן. וזה קורה כל הזמן. זאת אומרת, אני לא צריך ללכת לחפש את זה איפשהו בחלל לפני 10 מיליארד שנים. זה כל הזמן קורה לנו, אנחנו פשוט לא יודעים את זה. וזה מאוד דומה כבר לבעיה שהייתה עם חשמל. זאת אומרת שיש לך פה איזה משהו שאני רואה את התופעות שלו, אני לא מבין איך הוא מתרחש בדיוק, ויכול להיות שאם אני אצליח להתגבר על הרצון שלי להבין איך הוא מתרחש, אני אצליח לנצל אותו בצורות שכרגע אי אפשר לחשוב עליהן. אבל למשל זה יכול להיות יותר טוב מפקסימיליה קוונטית, כן? יש שם פקסימיליה קוונטית, יש כזה דבר. אני לא יודע אם אתה לספר כבר, לא יודע, בצבא היה לנו כזה דבר. אבל בנינו כזה אחד. ערוץ תקשורת קוונטי. היתרון הגדול של ערוץ תקשורת קוונטי הוא שאם מישהו קורא אותו, אז אתה מיד יודע. אז אתה זורק את המידע. אי אפשר לגעת בו בלי לשנות אותו. אז זה מאוד טוב. כאילו מבחינה של ביטחון נתונים, מה שנקרא, זה דבר מאוד... אני מבין את זה, זה רק מילים. מה? רק מילים, מה זה... עכשיו מה שגוגל עכשיו יש להם מחשב עם כמה קיוביטים, זה כבר להשתמש בעקרונות האלה כבר להתקדם הלאה. זה באמת ישנה הרבה מאוד דברים. אז כאן זה עוד יותר, זה כאילו לא ננצל כבר קיוביט, זה כבר ננצל בעצם שיש לך ערוץ פתוח מכל מקום לכל מקום ביקום כנראה. רק שאתה צריך להבין איך להשתמש בו. זאת הפעה כבר לא מקומית לחלוטין, שהיא כנראה בהישג יד של... היא בהישג יד, צריך הרבה לחשוב כנראה, אבל... למה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי זה בעצם מקביל. והיא תהיה הרבה יותר מיידית. זאת אומרת, אין פה שום צורך בזמן. זה מה שבא במשחק של אנדר. אני לא... רק...
שמעתי עליו, כן. עכשיו, אצל חז"ל זה פשוט שיש שלושה דברים כאלה. זה נקרא השתלשלות התלבשות השראה. כשהדרך הכי פשוטה להסביר את זה, שהתלבשות זה כל התופעות שאנחנו מכירים פחות או יותר באופן רגיל. השתלשלות. בעצם הדרך הכי טובה להגיד את זה, זה מכניקה. זאת אומרת, כל מה שנופל תחת מכניקה. של שני גופים שפוגעים אחד בשני באיזושהי צורה. כלומר שכשחלקיקים פוגעים אחד בשני, זה לא באמת שני גופים, זה לא באמת פגיעה, זה משהו אחר לגמרי. אבל באופן מפתיע הוא שרוב התופעות שאנחנו מכירים בעולם זה לא תופעות של השתלשלות. זאת אומרת, רוב התופעות של השתלשלות הן תופעות מסדר, מדרגה שנייה, לא מדרגה ראשונה. אני אסביר למה. כי כשאני נוגע במשהו, אני קורא לזה מכני, אבל באמת מה שקורה פה זה תופעה קוונטית. זו תופעה אלקטרומגנטית. הכוח שהוא הכי נפוץ ביקום הוא לא כוח הגרביטציה, כי הכוח הגרביטציה הוא מאוד מאוד חלש. הכוח שהכי נפוץ, הכוח החזק והחלש שבתוך האטום עצמו, הם כמעט לא באים לידי ביטוי ביומיום. יש מעט מאוד תופעות שאנחנו רואים שקשורים להם. אבל רוב התופעות שאנחנו מכירים בתור בני אדם, בתור מכניקה אנחנו קוראים להם, זה תופעות אלקטרומגנטיות. זאת אומרת שכשאני נותן מכה לשולחן, למעשה האלקטרונים שביד שלי נותנים מכה לאלקטרונים שנמצאים בתוך השולחן והם דוחים אחד את השני. ולכן זו תופעה אלקטרומגנטית, זו לא תופעה מכנית. וזה מה שאנשים הרבה פעמים שואלים, אז אם באמת הרוב פה זה ריק, אז למה היד שלי לא עוברת דרך זה? הסיבה היא מאוד פשוטה, בגלל שנכון שזה ריק, אבל יש פה שדה חשמלי. והשדה החשמלי הזה הוא מספיק חזק, כשהוא בא במגע מול, בקרבה לשדה החשמלי שלי, של היד שלי, שהם דוחים אחד את השני, ולכן אני לא יכול לעבור דרך. אבל, אם אני איכשהו עושה את היד שלי ניטרלית, לא יודע איך אני יכול לעשות זה, אבל נגיד שהייתי מצליח לעשות גם פעולה, אז כן, הייתי יכול באמת לעבור, ובאמת ככה אפשר להעביר חומרים דרך גם מוצקים, זה לא בעיה. דברים שעשו אותם? עושים אותם כל הזמן. בצורך העניין, קרני רנטגן, זה פשוט חומר שאין לו, הוא ניטרלי מבחינה חשמלית, ולכן הוא עובר דרך הרקמה. כן? והוא נתקע, אבל... רנטגן זה גלים אלקטרומגנטיים, זה לא רנטגן. כן, אבל הם ניטרליים. הם לא בדיוק, הם גלי רדיאציה. אנחנו קוראים להכל גלים אלקטרומגנטיים, אבל הגלים האלה אין להם, הם ניטרליים. גם לא... בלי כל עוברים דרך משהו, כי זה גל, זה לא משהו שעובר. ושם הכוונה היא שזה פוגע וההפרעה מתקדם דרך החומר. כאן הוא לא מתקדם דרך החומר, הוא פשוט עובר. אני גם לא מצליח לקרוא את זה קצת. זה היה... אני מבין אולי שנגיד את החומר הזה זה רק כוחות הגרמגנטיים שמחזיקים את החומר. ביד, אפילו לא גרביטציה. אין פה שום גרביטציה. רואים את ה... הוא קטן מדי, לא... כן, באלקטרון, במיקרוסקופ אלקטרוני רואים שזה משהו כזה. אז זה כאילו, אז זה, אבל הלאה, אני קצת... אז כל התופעות שאנחנו קוראים להן מכניקה, הן בעצם תופעות של אלקטרומגנטיקה בסדר גודל שני. זאת אומרת, אנחנו לא מרגישים, אף אחד לא מרגיש, למרות שכן, לפעמים, אם למשל, אני נוגע ב... כן, אני מיד מרגיש את זה. אם אני, אם המינוס שלי התחזק קצת מאיזושהי סיבה, הלכתי לשטיח, מה שזה לא יהיה, ואני נוגע באיזשהו עצם אחר, אז אני מיד מרגיש את החשמל הסטטי. אני אפילו לא צריך לגעת בו בשביל להרגיש, אני יכול אפילו... זה לא עובד דרך משהו, זה אחרת. לא, אבל אם המטען שלך הוא ניטרלי, ביחסית ל... וכאן אנחנו מדברים על... אני לא יודע, ליד של בן אדם אני לא יודע אם מישהו יכול לעשות את זה. אבל אני אומר שגלים כמו רנטגן, שהם ניטרליים, הם עוברים דרך חומר, זה בדיוק הנקודה. שהם לא באים במגע עם האלקטרונים שנמצאים שם. רוב המטען בעולם זה מטען שלילי. כן. כי פשוט ככה העולם בנוי, שרוב האטומים יש להם ריבוי של אלקטרונים בחוץ. כן, שהם לא, הם לא, הם לא מנוטרלים, נקרא לזה, בגלל המרחק, הם לא מנוטרלים לגמרי על ידי הגרעין. אז לכן, רוב התופעות שאנחנו רואים, בעצם תופעות אלקטרומגנטיות.
מה זה רוב? 90, אני זוכר שמישהו פעם עשה לי את החשמל, זה 99.9% מהתופעות. ומעט מאוד תופעות, כמו של קרינה או משהו כזה, זה משהו אחר. כן? אבל כל מה שאנחנו מכירים אותו בדור מכניקה, זה למעשה תופעה אלקטרומגנטית. אין משהו נופל בזה שזה גרביטציה? איך? זה כאילו הכוח של משיכה. משהו ש... כן, יש משיכה, אף אחד לא אומר שאין. אבל הוא כוח מאוד מאוד חלש. גם הוא ייצור הכל את המפגש בין שני הגופים. כן, הוא לא יצליח להעביר. זה בעיקר, הוא משיפה על בין האינטראקציה. רוב הדברים יעצרו, כאילו... כוח המשיכה הוא לא מספיק חזק. כאילו אם הוא לא ייעצר, בסוף הוא ייעצר. כי כוח המשיכה לא מסוגל לקחת אותו. כוח המשיכה הוא ב-10, אני חושב, ב-10 בהוספת מינוס 12 יותר חלש מהאלקטרומגנטי. ולכן הוא כמעט, כאילו, לכן גם כל כך קשה לגלות את הגלים גלי הכוח המשיכה ולמצוא את הגרביטון, בגלל שצריכים, כשזה כזה אנרגיה קטנה, אתה צריך מאיץ חלקיקים שמגיע לכוחות אדירים. זה הולך ביחס הפוך, ככל שהחלקיק הוא יותר חלש, אתה צריך יותר אנרגיה בשביל לגלות אותו. עכשיו, אז נגיד ככה, בעולם העתיק ודאי שהכל היה השתלשלות. זאת אומרת, אף אחד לא חשב על משהו אחר. היו יוצאי דופן. היו פה ושם תופעות יוצאי דופן של קרינה. למשל, המילה חשמל, ש... אספר לכם את האנקדוטה המצחיקה. יש חבר, מכיר אותו, פיש. יקוטי אל פיש. שהוא בעל סוד החשמל. יש לו סדרה של ספרים, הוא מנסה... לא יודע, בטח אף אחד לא מקשיב לזה פה, זה בסדר. אמר לי פעם, אני חבדניק מוסווה בתוך העולם הליטאי. הוא באמת ליטאי. והוא כל הזמן מלמד חבד, אבל הוא גם יודע הרבה קבלה, או רשש, ו... אז הוא כדאי... מה? כן, הוא מכוון, כן, הוא מנסה להכניס משהו יותר פנימיות התורה. אז הוא הביא פעם ל... איך קוראים לו? שנמצא בגבעת שאול. זה שהפרשה, אחותו כיפה סרוגה, נו. הרב אולמן. הוא הביא לרב אולמן, אברהם יצחק אולמן. קוראים לו אברהם יצחק, השם... כן, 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 השם הרב קוק. אז הוא מסתיר אותו, לא רוצה שיגידו. זה הרבה יסור, אני אגיד. כן. קיצור, הוא הביא... אז הוא הביא לו את הסבא שלו לסוד החשמל. הוא רצה על ההסכמה. אז הוא אמר, תחזור אליי עוד... הוא לא הסתכל בכלל, שם את זה על השולחן, הוא אמר, תחזור עוד שבוע. אז הוא חזר עוד שבוע, הוא ספר לי את הסיפור הזה. הוא אומר, הרב אולמן אומר לו, אתה יודע איפה הספר שלך? אז הוא אומר, לא, עד כדי כך, מתחת לכיסא. למה? איך אתה מעיז להשתמש במילה חשמל? ולהגיד, ולא להגיד, כלומר, אין בשום מקום, חיפשתי, לא כתוב בשום מקום, שאין כוונה למה שהציונים קראו לו חשמל. אז יקוטיאל הוא לא רצה כמובן לריב איתו, הוא רצה את ההסכמה. אז הוא אמר, אתה תכניס את זה? אבל כן, אז אני אתן לך הסכמה, כי זה בספר בסדר. אז הוא הביא לו את ההסכמה, והוא כתב, זה משהו לראות בהתחלת הזה, אין הכוונה במילה חשמל להגיד את המילה המודרנית, זה לא קשור, זה יכול לבחור. העניין הוא שפלא הוא, זה דבר שאני תמיד, משנה שנים כבר עוררנו אותו, איך מתרגמים בתרגום השבעים את המילה חשמל? איך הם תרגמו את זה ליוונית? אלקטרום. אז אני לא יודע אם זה אותו חשמל, מה שראה יחזקאל ומה שיש לנו היום. אני לא יודע. אני יודע שכן, אבל זה לא משנה. שכן? כן, שהחשמל שלנו הוא תופעה של התלבשות, בדיוק כמו של התלבשות והשראה, בדיוק מה שיש במעשה מרכבה. זה לא אומר שזה מה שהוא ראה, אבל דווקא זה נורא נורא מכוון. זה אחד הדברים הכי הכי מכוונים שקשה אפילו להבין איך זה יצא כל כך טוב. אבל המילה ביוונית הייתה אלקטרום. ולמה התכוונו ביוונית? הם התכוונו לאמבר, איך אומרים את זה בעברית? זה חומר שהוא רדיו-אקטיבי, כן? והוא מוציא קרינה, הוא פשוט מוציא אור. באמבר יש בדרך כלל, אני לא זוכר איזה מהחומרים הרדיו-אקטיביים נמצא בו. איך אומרים את זה? נוסיפים.
איך הוא עושה את זה? יכול להיות שזה קורא? יונטל. אה, לא יודע. לא, לא, שנייה. אפילו ראיתי פעם, ואני לא מצליח למצוא את זה, שהמהר"ל אמר שצוהר תעשה לתיבה, זו הייתה אבן אלקטרום. אני ראיתי את זה בוודאות, אני לא מצליח למצוא את זה מה זה. זה לא בגרום, לא? חיפשתי עוד פעם בהרבה מקומות, אמרתי שהשם ירצה שאני אמצא את זה עוד פעם, אני אמצא את זה. הם לא הכירו כמעט, זה היה אולי התופעות היחידות, וכמובן ברק, שזה עוד תופעה של חשמל. הרע שאומר על צוהר אצל התיבה, יש שומעים אבן טוב, יש שומעים חלון. אם זה חלון, באור בחוץ, אם זה אבן טוב, כן, זה אור מעצמו. אז כזה, כן, כן, ככה הוא הסביר. יותר מזה, יותר מזה, יש סיפור, יש סיפור ש... היו למהר"ל כמה וכמה חברים שם בפראג, שטיכו ברז היה אחד, והשני, שהוא היותר היה החבר שלו, שאני לא זוכר, זה היה עוזר של טיכו ברז, אז הוא תשמעו, שפעם אחת הוא בא אליו באמצע הלילה, והוא ראה אותו לומד לאור שאין, כשאין, אין לו מקור, אין לו מקור, הוא לא יודע מאיפה זה בא. אז הוא אמר לו, זו אותה אבן של נוח השתמש בה. זה סיפור שמתועד, כאילו, אבל אני לא יודע, אני לא יודע, אז עוד פעם, נראה... בגלל חיילי פריז, זה מסופר שהיה משהו כזה. כן. אבל יש כל מיני רמזנס אצל זה, אצל במה עם כל הפלנטון שהוא... שהוא מאיר. כן, מאיר. אבל זה פוטוסינתזה. בסדר, לא משנה, זה מוציא את האור, זה כבר משהו אחר. או של ה... השם הזה עדיין, אנחנו מכנים את זה, למרות שזה מוציא אור, זו תופעה כימית. אז אתה יכול להגיד ש... בזמון יש את כל הזה, גם... נכון, נכון. אבל גם השמש. השמש זה תופעה אלקטרומגנטית לחלוטין. כן, אבל עכשיו, מה העניין המעניין? שבעולם העתיק לא קטלגו את זה כמשהו נפרד. זאת אומרת, השמש, כל התופעות שיש לך בעולם, הם כאילו אותו הדבר. הם לא שאלו את השאלה מאיפה השמש מפיקה למעשה את, את האור שלה, איך היא עושה את זה. השאלה הזאת לא נשאלה בצורה שמישהו, כמה שאני מכיר, לא, לא... אבל אצל חז"ל זה ברור שאור זה תופעה אחרת. ואור זה כבר התלבשות. איפה הוא אמין חזל? אז בואו נראה את מאיפה זה התחיל אצל חזל. אצל חזל, התלבשות אמרת? כן, זה התלבשות. תראו חזל. כן, זה התלבשות. תראו, נראה, יש פסוקים כאלה. אבל אצל חזל זה לא היה, צריך להבין ש... עוד פעם, אני באמת חושב שהם לא היו מדענים. לכן הם לא הסתכלו בטבע ושאלו איפה יש לנו תופעות כאלה. הם שאלו הרבה יותר קרוב לבית. זאת אומרת, איפה יש לי פסוקים שמדברים בלשון אחרת, שמדברים על לבוש ולא על נגיעה או משהו מהסגנון הזה, או מגע, או פגיעה, או דברים כאלה. והם הסתכלו הכי קרוב לעצמם, שזה להסתכל בבן אדם. אז יש, בואו נסתכל כאן בברכות יוד עמוד א', זה כאן באמצע כבר. אני חמישה ברכי נפשי כנגד מי אמרן דוד, לא אמרן אלא כנגד הקדוש ברוך הוא, כנגד נשמה. מה הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם, אף נשמה מלאה את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף נשמה רואה ואינה נראית. מה הקדוש ברוך הוא זן את העולם כולו, אף נשמה זן את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא טהור, אף נשמה טהורה, מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אף נשמה יושבת בחדרי חדרים. יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו, וישבח למי שיש בו חמישה דברים הללו. מה הם רוצים להגיד בזה? הדבר הראשון הוא שאנחנו רואים שמקור החיות של האדם הוא לא מובן. מה זאת אומרת? בן אדם אוכל ואז הוא חי. כמו חיה. אז מה הם מדברים? אומרים, יבוא, הם מסכמים את כל, את כל המהלך הזה, ולומר, יבוא מי שיש בו חמישה דברים האלה, וישבח למי שיש בו את החמישה דברים האלה. זאת אומרת,
הם ראו את הדיבור ככוח של התלבשות. יש לנו הרבה פסוקים כאלה, שהדיבור נקרא אור. הכי מפורסם זה פתח פיך ויעירו דבריך. אבל כל הדיבור הוא למעשה איזשהו סוג של אור. אור הנשמה נקרא לזה. אמרו, כזה דבר שיוצא החוצה, והוא כל הזמן, זאת אומרת, אדם חושב מחשבות ומדבר, וברור לנו שבאוכל אין מחשבות ואין דיבור. אולי יש בזה אנרגיה בשביל לנוע, אולי יש בזה, אבל מאיפה יוצא כל הסיפור הזה? אז אמרו, הדבר הזה, זה כבר לא תופעה רגילה, זה כבר לא תופעה מכניסטית. טוב, אני לא יכול להגיד מכניסטית. אבל אמרו, זה תופעה מסוג אחר. התופעה הזאת היא נקראת התלבשות. אז גם לא היה להם את הלשון הזה כל כך של לבוש, התלבשות, הם לא כל כך אמרו את זה. אבל אחר כך שבאו לדייק קצת יותר, כמו שכל הקבלה והחסידות עושות, אז ראו שכל המאמרים האלה הם בעצם מאמרים שמתארים משהו בתוך משהו. כמו צר צורה בתוך צורה. זה בג'אגמר. כן. כן, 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 כן. יש איזו הבנה שאתה לא יכול להתייחס לדברים כפוגעים אחד בשני. אלא אתה צריך להתחיל לחשוב על דברים כרבודים. רבודים זאת אומרת יש layers. כן. יש שכבות. שכבות. אבל השכבות האלה זה לא ששכבה אחת פועלת רק על השכבה שסמוכה אליה, אלא היא משנה את הכל. אנחנו קוראים לזה היום שדות. למעשה זה בעצם מה שאנחנו משתמשים. אבל זה לא השדות הכלליים שלנו. למשל, אצלנו, שדה אלקטרומגנטי הוא כזה שברגע שהפעלת אותו, ברגע שיצרת אותו, הוא בעצם מתפשט לכל היקום. אז הוא משהו בין מה שאנחנו נקרא לו עכשיו התלבשות לבין השראה. הוא משהו בין תופעה מקומית לבין תופעה לא מקומית. אבל ההתפשטות שלו היא לא נעצרת. הנשמה שלי לא משפיעה לכאורה על נשמה של מישהו אחר. אבל ברגע שאתה חושב על זה, שהדיבור, כן, הוא אמר מלכה, אקר טורה, הוא כוח עשייה, הוא כן כוח שמשפיע, אז זה ההתפשטות של הנשמה החוצה. לכן קראו לזה אור. ונוצר מושג חדש של כל מיני דברים ש... זה צריך לעבור מאמר חזל אחד-אחד, מה שאין לנו זמן כמובן, אבל לראות שיש המון מאמרי חזל שהם כאילו מדעיים, אבל הם בכלל לא מדעיים. כמו למשל, אחד הדברים... חוץ מהפתח פיך ויעירו דבריך הזה, הוא המאמר שרצינו לקרוא אותו פעם שעברה. תנו רבנן, כליות יועצות, לב מבין, לשון מחתך, פה גומר, ושת מכניס ומוציא כל מיני מאכל, זה כאן בברכות סמך א' וכולי. ובסופו של דבר מה הוא אומר? אחרי תחול שוחק, הוא כוון תוכן כבה ישנה, אף נאור, נאור הישן, ישן הנאור, נימוק והולך לו, כן? אז את הישן הוא יכול להעיר, את ה... בסדר. עכשיו הוא בא ואומר, תני רבי יוסי הגלילי, אומר, צדיקים יצר טוב שופטן, שנאמר, וליבי חלל בקרבי, רשעים יצר רע שופטן, שנאמר, נאום פה של הרשע, בקרב ליבי אין פחד אלוקים לנגד עיניו. הביטויים האלה, ליבי חלל בקרבי, או נאום פשע לרשע בקרב ליבי אין פחד לנגד עיניו, אז כמובן שהם מליצים, כולם מבינים שהם מליצים, אבל זה לא בטוח שהם לגמרי מליצים. זאת אומרת, הם מתארים כאן כנראה, שאתה אומר בקרב, בקרב איש, אתה מתכוון לשינוי, נקרא לזה בשדה של הנשמה. שכן יש פה איזשהו שינוי. זאת אומרת, אם היה לנו איזה דרך למדוד את זה, כמו שאי אפשר היה למדוד שדה אלקטרומגנטי לפני 1920, משהו כזה, כי לא שיערו שיש איזשהו מרכיב נסתר פה של המציאות, את השדה האלקטרומגנטי הזה. אז אותו הדבר, באים חזר ואומרים, לפי איך שאנחנו רואים את זה, עוד פעם, אנחנו לא מדענים, אבל זאת תופעה שונה. אם אתה רוצה למדוד את זה, אתה לא תוכל למדוד את זה עם משקל, זה לא ילך. אתם מכירים את הדבר השטותי הזה שנעשה בעולם? 21. כן, אדם נפטר כאילו. כן, שכאילו יורדים ממנו 21 גרם. בסדר, אולי 21 גרם של אוויר משתחרר, אני לא יודע בדיוק מה.
ניסו לעשות, זה משהו מאוד נוצרי. כן. כי אומרים להם, יש נשמה, ומצד שני, אם יש נשמה, צריך להיות איזה כימות של הסיפור הזה. אז צריך להיות שהכימות חייב להיות במושגים של מכניקה. מילא היית מודד את זה במושגים של חשמל, ואפשר. מה הבעיה למדוד את זה במושגים של חשמל? שים אלקטרודות על המוח, ותראה שיש שדה חשמלי. ותראה שהבן אדם מת, לאט לאט השדה החשמלי הזה הולך ודועך, עד שהוא נעלם. ואת הפעילות נגמרת. אבל זה רק, זה לא באמת נשמה. מי אמר לך? למה אתה מתעקש? אבל בסדר. ללכת אחורה ולנסות למדוד את זה במושגים של השתלשלות, זה פשוט טעות קטגורית. מה הם עשו? הם לקחו אנשים שמתו, שקלו אותם בשנייה לפני, והם שמו אותם משקלים מאוד מאוד רגישים. אנשים שאתה מבין, הנוצרים הם מוסרים את הנפש על הכל. אז ממש מסרו את גופם למדע, במקרה הזה ל... ומדדו אותם על משקל כזה מאוד מאוד מדויק, ורואים שכאילו יש ירידה של 21 גרם, והם טוענים שזה בתוך טווח הטעות של מדידה, זה קבוע אצל כולם. בסדר, אבל ברגע שאתה מבין... כאילו נהיה יותר קל? כן, כאילו נהיה יותר קל. 21 מה? גרם. גרם. משקל השקל זה מעניין. זה קשה למדוד, אבל... 21 גרם זה שנייה לך, מה? זה 21 גרם יכולה לעשות בגלל. הנה, עוד משהו. שבאים לזה, אחד אני לא יודע אם זה דוגמה של זה או לא דוגמה של זה. אני מנחש שזה דוגמה של זה, כי זה מודל, בגלל שזה מולקולה תלת מימדית מאוד מאוד מורכבת. יש את אותה בעיה עם ההבדל בין הגנום של הבן אדם לבין הגנום של תירס, שההפרש הוא משהו כמו 2%. מעצבן. דומי מדי? כמעט אותו הדבר. תירס. זה לא משפל. יש כמה דברים ש... איפה יש מאוד במיוחד ברעיון, שלא כל כך תתגאו. כן. אז אני אשאל את השאלה, איך יכול להיות שבכל זאת הפנוטיפ מהגנוטיפ הזה הוא כל כך שונה מאחד מהשני? בהתחלה הם חשבו, הם יבדקו אצל גורילות. ואז הם נורא... גורילות אצל קופים גדולים. והם גילו שזה דווקא היה חושב 5%. אז היה יותר טוב שעברו לבדוק, כי התחילו כבר לעשות בקלות את כל המיפוי. אז התחילו לבדוק כל דבר. פתאום גילו שיש כל מיני צמחים שהם יותר קרובים מגורילות. אז אני מנחש שזו תופעה גם כן, שהשורש שלה, איך שהיא עובדת, זה לא תופעה מכניסטית. זאת אומרת, יכול להיות שמה שקורה כאן, זה דווקא תופעה של התלבשות. בגלל המורכבות של המולקולה. בגלל שיכול להיות שמה שקורה שם הוא לגמרי ברובד אלקטרומגנטי, לא ברובד בכלל של מה שמנסים לעשות זה דרך כימיה. ברגע שעברת לאלקטרומגנטיקה, אז בעצם עברת לתחום של ההתלבשות. כי אלקטרומגנטיקה היא תופעה של התלבשות, היא עונה לכל הקריטריונים של חזק, כאשר הכי חזק באופן פילי זה אור, שבאמת הם זיהו אותו כתופעה של התלבשות. כל כך הם זיהו אותו כתופעה של התלבשות. ובייזיק כתב ספר שנקרא שני המאורות. הוא פותח בסוגיה מאוד מעניינת של האם השמש היא מקור האור והירח הוא רק מחזיר את האור של השמש, או שמה יש מקור אור שהשמש היא לבוש בשבילו. ומה הוא אומר? הוא אומר שמה שהתמעטה הלבנה, הכוונה שהלבנה לפני זה הייתה כמו השמש, היא יכלה להעביר אור משלה, הוא נותן לזה דוגמה, הוא אומר זה כמו שתשים, לא היה לו אז דוגמה כמו שאנחנו יכולים לעשות זה, הוא אומר כמו שתשים איזה מקור אור מאחורי כדור בדולח. אז כיוון שהכדור בדולח הוא שקוף, אז הוא מעביר את האור החוצה. זאת אומרת, הירח פעם היה יותר זך, כך הוא קורא לזה. אז גם הוא היה יכול, אבל מאיפה בא האור הזה? אז הוא אומר, האור הזה הוא לא שבשמש נמצא מקור האור. מקור האור הוא בכל היקום. השמש היא רק אחד הגופים שמעביר את זה, מעביר את זה החוצה. עכשיו, זו אמירה מדהימה. כי מה הוא בעצם אומר? הוא אומר, תשמע, בהשראה, עוד לא הגענו להשראה, אבל בהשראה, תשמע, בכל היקום יש המון אנרגיה.
יש גופים מסוימים שהאופן שבו הם פועלים, הם מסוגלים להוציא את האנרגיה הזאת מתוך הרקע, מקרינת הרקע שיש. עכשיו, זה שאנחנו יודעים, היום אנחנו יודעים שיש קרינת רקע בכל היקום, אותו הדבר בדיוק. עכשיו, עוד פעם, זה לא אומר שזה השראה, זה רק אומר שתופעה של קרינת רקע היא דוגמה של מה זה השראה. שזה נמצא לכל מקום שהרגילו את זה, שהם הלכו שם בניו ג'רזי, והיה להם רעש, שהם ניסו לבנות איזה רדאר חדש. ואז הם שמים את האנטנה שלהם, מכל מקום, וזה היה הרדאר הראשון שהיה מאוד מאוד רגיש. והם שומעים רעש ברקע, הם לא מבינים מה קורה, אז הם יצאו החוצה והתחילו להזיז את האנטנה, שחברו אותה לפה, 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 היו פתוחים שיש איזה משהו מקור שמפריע. והם גילו שלכל כיוון, שלא משנה, הם שימו אותו למטה, זה אותו הדבר. ככה גילו את קרינת הרקע, את ה-CBR. זה הרליטים, את הרקע הזה של מה שאנחנו שומעים ב-FM? אני לא יודע. לא יודע אם FM זה מספיק רגיש בשביל... זה הרעש הלבן. שאתה מתגיד את זה שאין לך את הדרך שהוא דוחס את ה... יכול להיות. פעם ידעתי אותו, אפילו התעסקתי עם זה, ואני לא זוכר. אני לא זוכר אם זה היה הסבר לזה. יכול להיות. בכל אופן, זה מה שהם קלטו בפעם הראשונה, ופתאום הבינו שיש פה תופעה של השראה. זאת אומרת... זה כמו כשאתה מחמם משהו במיקרוגל, אתה בעצם יוצר קרינה, ולא כל החורים סופגים אותה. נכון, נכון, נכון. בדיוק, בדיוק. בדיוק, בדיוק. שברגע שמדברים בקרינה... בתדר תהודה שבין הקרינה, זה נכון. עכשיו... אז אנחנו כבר לא נספיק, אני רואה כבר לפי הזמן. זה כל כך מעניין הנושא הזה. בכל אופן, הדוגמה הכי חזקה של חז"ל, וזה בעצם התרומה, אני חושב, הכי משמעותית שלהם לחשיבה מדעית, זה לזהות שיש בעולם שלוש סוגים של תופעות, של השתלשלות, התלבשות והשראה, והם התחילו לקטלג את זה בצורות הפשוטות שלהם. מה הדוגמה של... אז הנשמה בגוף זה תופעה של התלבשות. זאת אומרת שזה חסר סיכוי ללכת לחפש בכלים מכניסטיים את הנשמה, זה לא יעבוד. מהי התופעה של השראה שעליה חז"ל מדברים? הם לא הכירו קרינת רקע, לא היה להם כזה מדבר, אבל אמרו שהקדוש ברוך הוא שורה בכל המציאות. איך הם אמרו את זה? אז זה הביטוי שיש לנו פה במגילה י' עמוד ב', ואמר רבי לוי, דבר זה מסורת בידינו מאבותינו, זה גם כן איזו אמירה כזאת מאוד מסתורית. מסורת מאבותינו, אני מנחש שהכוונה היא שמהנביאים, שחזרו מבבל, כי מי עוד יכול לזכור כזה דבר? שיש כזה דבר? מקום ארון אינו מן המידה. זאת אומרת, יש לנו כאן תופעה לא מקומית. תופעה לא מקומית יכולה להיות בכמה צורות. יכולה להיות שדבר מגיע מכאן לשם בלי זמן. הוא גם יכול להיות הפוך, שיש לך דבר שנמצא כאן, בזמן, אבל הוא לא תופס מקום. זה כאילו התמונה ההפוכה, תמונת הראי של מה זו תופעה לא מקומית. עכשיו, זה, אין לנו עכשיו זמן להיכנס לזה, אחר כך בחסידות פיתחו את זה, שההשראה זה מה שנקרא נמנע נמנעות, זה המקום שבו כל הפרדוקסים יכולים להתקיים, כי זה באמת פרדוקס, איך יכול להיות ש... משהו יהיה גם כאן וגם שם מיידית, כן. אחר כך לקחו את זה לכיוון של הבעל שם טוב, שיכול להיות שני מקומות בפעם, באותו זמן. התופעות של התלבשות קראו להם, נמנע נמנעות, נושא הפכים, והתופעות של ההשתלשלות קראו להם תופעות של כל יכול. זה תופעות, זה עוד שם של זה, שיותר ברמה מחשבתית, יותר עמוקה, כאילו לחשוף מה כאן העניין, מה בעצם השורש של התופעות האלה. עכשיו, מי שדן בזה הכי עובר, זה ברור שזו התופעה היחידאית כמעט, בחז"ל של השראה. זאת אומרת, אם מחפשים איפה עוד יש מקום שהפרדוקס הוא מובנה לתוך התיאור, זה המקום שזה הכי הכי בולט והכי חזק, ויש הרבה להגיד שכל הדוגמאות האחרות שהביאו, ויש כמה וכמה דוגמאות אחרות שאפשר להביא, הן כולם נסמכות על התיאור הזה, שהוא לא מובן. למשל... רוח טומאה. זה רוח טומאה שהוא ראה לכם. אז למשל, כל העניין של טומאה וטהרה,
מה מוליך טומאה וטהרה? זו תופעה מדהימה. ושלום לא אומר שאפשר להבין. אז למה אי אפשר להבין? היום קל לנו להבין. הרי החשמל לא יוליך אותו העץ הזה. עוד פעם, החשמל הוא תופעה של התלבשות. לפי כל הסימנים, מה שהם מדברים עליו בטומאה וטהרה, זה פשוט תופעה של התלבשות. זה לא תופעה של השתלשלות. צריך עם מגע, נכון? כמו בהרבה תופעות של... לא, אם נוגע לדרכי, אבל זה יותר... כן, כן. זה מין התפשטות של המילים האלה, התפשטות. זה פעם, זה פלא שבחב"ד כמעט לא מדברים על זה. כמה שמדברים על התלבשות, אני לא זוכר אפילו מקום אחד שמתייחסים לטומאה וטהרה כתופעה של התלבשות. וזה פלא, כי זה ממש מתבקש. התלבשות. התלבשות. לא מדברים על זה שטומאה וטהרה זה תופעה של התלבשות. אם כשזה ממש מתאים מהמון המון בחינות. אני חשבתי שזה כאילו... פשוט. משהו שלא היה בעולם. שזה להתלבש, לא... לכן זה באמת מעניין שזה הולך על בגדים. כן, לא, שפשוטי כלי עץ, שהוא לא כלי. שאין לו כלי, שאין לו פנים, כן. זה כאילו... המתכת כן. המתכת היא אחד המוליכים שלו. מתכת כאילו לא משנה אם זה יהיה כלי או לא. אבל זה לא עוד פעם, לא צריך להשוות את זה. זה לא חשמל. זה רק, זה עוד תופעה שאם אתה רוצה לחקור אותה, אם אתה רוצה לנסות לכמת אותה, אתה צריך להשתמש בכלים של התלבשות, לא בכלים... עוד פעם, כמו שהיה נורא קשה במאה ה-19 לקלוט, שאם אנחנו רוצים לחקור את החשמל, אנחנו צריכים להניח בצד את כל הדפוסים שלנו, שאנחנו מכירים בהשתלשלות, במכניקה. וברגע שהשתחררנו מהדפוס ההוא, אז פתאום הכל מסתדר די מהר, כי זה לא כל כך בעיה לבדוק את כל האפשרויות. אתה רק צריך להניח שלא בעיה שאני לא מבין איך זה עובד, זה הכל. דרך עד היום אנחנו תקועים עם התמונה המכניסטית של חשמל, של זרם. זה נורא והיום. עכשיו, אני לא רציתי, לדעתי כן צריך פה, כמובן שחכמים של הדורות האחרונים מצאו דרך לעקוף את הסוגיה הזאת, אבל החשמל הוא לא תופעה מכניסטית, הוא לא קשור לאש. הכל הניסיון לדמות אותו, או במידה מסוימת בבונה, שזו תופעה מכניסטית לחלוטין, אין בבונה משהו נוסף שקורה. זה לא כאילו ש... טוב, אז הוא יגיד איזו חלות כזאת של האם זה נהיה כלי או לא נהיה כלי. אפשר לדחוף כל מיני דברים, זה לא הפשט. לא קיבלו את זה. בסדר, לא משנה. לא כולם קיבלו. יש כאלה שאתה יודע, שיש להם גנרטור. לא קשור, לא קשור לך. של השבת. לא קשור לך. אז בעיניי זה פשוט שהניתוח שנעשה עד היום בחשמל, למשל, שקוראים את הספרים של הלפרין, של זאב לב. זאב לב כתב בעצם עם הרב הלפרין שנפטר, הם כתבו בעצם ביחד את השיטה של רב שלמה זלמן אוירבך בצורה מדעית יותר. יש להם סדרה של ספרים. יש מה שהמכון של הרב הלפרין הוציא, ויש את הספר של זאב לב שקוראים לזה מערכי לב. והוא הקים את מכון לב בעצם. והוא בן אדם שידע הרבה מאוד, והוא ממש היה צמוד לרב שלמה זלמן בשנים האחרונות שלו. הוא לא בא לרב הביתה, שלא יודע אותו מהמקרה מודד. נמצא, כן. והוא ממש, והוא כתב את הגרסה המדעית. הם לא מסוגלים לצאת, הרי בתור מדען אתה אמור לדעת שיש כאן איזה בעיה. אבל כל התמונות זה כוח, זה כוח במשמעות של, לא פעם, של סט של נהר. שעכשיו השאלה אם זה הכוח הראשון או הכוח השני. זה טוב, יכול להיות שיש פה כוח, אבל אתה לא יכול להשתמש במשל של הנהר, של משהו שעובר מכאן לשם. יש פה איזה קשר, לי כשאני קורא את זה, יש קשר מאוד ראשוני. עוד פעם, אולי ברוח הקודש הם יודעים שזה באמת ככה, לא יודע, אז אני לא יודע. אולי באמת זה מה שנקרא, רואים למעלה ואומרים למטה, אבל רב של מזל מנוח, רואה למעלה. אף אחד לא עושה משהו שזה זר באמת... אבל תשאל בן אדם רגיל, אבל תשאל בן אדם רגיל, הוא יגיד לך שהוא יש זרם, והוא מתפלל, למה באמת הזרם לא נשפך החוצה כשהוא? לא, שם זה שנגיד זרם חילופין. בגלל זה הוא לא נשפך החוצה, חוזר דיוק. לא, יש אחד שזה נכנס, זה בעצם פולי. אני שמעתי מחשמלאים, שזה שיש
פלוס, ויש בארץ המינוס הוא לא גראונד, הוא לא אדמה. כן, לא אפס. הוא באמת מינוס. כן, כן, כן. אז זה אומר שזה, ככה מסברים את זה. הוא אפס, הוא לא מינוס. אז מינוס לא. ואפס. אז הם רואים, מה זה המינוס? שיש יש, יש יותר מדי חשמל שמגיע, אז המינוס מחזיר את זה חזרה לתחנת כוח. עכשיו, עוד פעם, קונספטואלית אפשר להסביר ככה. זה בסדר, זה לא, זה, זה לא כאילו, אבל זה הסבר מכניסטי למשהו שאנחנו לא יודעים איך הוא עובד בכלל. זה, זה לא, זה לא, זה, זה לא מה שקורה שם. זה אולי טוב לך בשביל לחשב נכון כמה התנגדות אתה צריך, או כמה אימפדנס עושים, או משהו כזה. אבל זה לא הסבר מכניסטי נכון. אז כל ההתייחסות לחשמל כתופעה של השתלשלות, הוא מוליד איסורים שאני לא חושב שקיימים בכלל. אבל לא פעם, אני לא מבין לא בזה מספיק ולא בזה מספיק, לא מבין מספיק בריחות שבת, לא מבין מספיק בחשמל. אני רק יודע שמי שעשתה את זה, גם כן לא הבין מספיק. זה כמו שאני יודע. אז למה אנחנו בכל זאת עושים? בגלל שיש שיקולים אחרים. השיקולים האחרים האלה הם גם שיקולים הלכתיים, וגם בגללם עושים דברים, אבל זה מוריד את הכל לדרגה של דרבנן. זאת אומרת שקשה מאוד למצוא. כן, אבל לא, אבל יש דברים שהם בכל זאת אומרים כמו נורת ליבון, בגלל שהיא עושה חום, בגלל שהיא עושה אור. וכו' וכו', וכאילו זה בוער. אבל עוד פעם, השאלה למה זה בוער? האם זה בוער במשמעות שכמו שאש בוערת? האם אתה יכול להגיד שזו אותה תופעה? הסיבה שזה מוליד חום, זה אני מבין. אם נורת ליבון באמת הייתה מגיעה לחום מאוד גבוה. אבל נורת פלורסנטי כבר על הגבול. אבל לא. אבל לד הוא כבר קר. אף אחד לא חושב שלד, לא שפלורסנט, הוא אש. בסדר. אני שאלתי את השאלה, הנפקמינה. רגע. מה הנפקמינה? מאוד פשוט. יש לך לד, 5 שבת, אתה מוציא את התג המשקע, אתה רואה את הניצוץ. או אתה שונה אותו. ניצוץ. בסדר, אבל פה אף אחד לא חושב שיש פה אש. רגע. אז עכשיו נגיד מה הנפקמינה. הנפקמינה פשוטה. לדעת הרב עובדיה, כשמברכים על נרות שבת, עדיף לברך... עכשיו שאלתי מישהו שהוא פוסק כמו, נורת לד, אפשר לברך עליה? להדליק נר של שבת קודש או בלי שבת קודש? נר של שבת או לא? אמר, כן? אמר, אתה יודע שלד זה לא כמו נורת ליבון. אז מה, איך אתה עושה את זה? אז הוא אומר, אבל זה אור. כן, זה אור, אבל זה לא אור ש... הרי כל העניין, יש חלק ממה שהדלקת הנר, זה לא רק בשביל האור, אלא זה גם, יש את ההלכות של הפתילה, יש את ההלכות של השמן. יש פה איזה מבנה שלם שהוא קשור לתברה. אין פה בעירה. טוב, סימן שעכשיו אומר לחומרה, לא לכולם. בסדר. אז צריך למצוא את המקרה של הלחומרה. מה יהיה הלחומרה? מאוד פשוט. לא, צד הלחומרה. תמיד חומרה יש לחומרה. אתה אומר לחומרה, אני אומר שאני אקנר פיזית של אש. אז עכשיו אני שואל, האם מי ששומר רבינו תם, אז האם הוא יכול להדליק, נכון, בשביל הלקולה, אולי הוא יכול להדליק בכל זאת נורות לד, אפילו שעוד לא יצא שבת לפי רבינו תם. מה קשור רבינו תם? רבינו תם זה רק שיטה דרבנן אנחנו נקרא לה, אנחנו לא נגיד שהיא דורייתא, אולי ספק דורייתא, אבל איפה שהוא באמצע, כן? עכשיו אתה בא ואומר, הדבר הזה הוא ספק, אז יצטברו לך ספקות, אז זה כבר נהיה סוגיה. אז בוא, אם זה יפתר זה חשמל משבת. אמרתי, אני לא מספיק... הרבה מאוד מלאים, זה לא... בכל אופן, אז... חשבתי שהביטוי של רבלב אומר, כמו ללא נעמדה, הוא לא אומר, הוא לא, אין להרון מקום. כן. כאילו, המקום לא נעמדה, זה לא הכלי למדוד אותו, לא מודדים אותו במקום. תגיד עוד יותר טוב. מה זה המילה מידה? זה לא הכלי מידה נכון, מידה זה כלי מדידה. זה כלי ש... כאילו סרגל, זה לא סרגל הנכון. סרגל זה מכניסטה. זה לא הקטגוריה, זה לא מושגים, זה כזה. הוא מידו בד. זה אחד הדוגמאות שמביאים לזה שזה התלבשות. זה לא התלבשות. אהרון הוא אפילו לא תופעה של התלבשות. עכשיו, איך זה בחקר האדם? כאן יש לנו את ה... אני חושב שעכשיו למדתם את זה בדיוק, של היוד כבד כי הזה, של הנשמה,
שיש תופעות של הנשמה שהן בהשתלשלות, יש תופעות של הנשמה שהן בהתלבשות, ויש תופעות של הנשמה שהן בהשראה, זה השני דברים האלה. אז איך זה עובד? שמה שהנשמה עצמה נמצאת למעלה, בלי קשר לגוף בכלל, זה נקרא הקוצו שלי, זה בכלל לא תופעה של השראה אפילו. אחר כך, יש הערת הנשמה עצמה שנמצאת בכל עברי הגוף בהשוואה, שהוא קורא לזה עצם הנשמה. עצם הנשמה עצמי. אין לנו איזו תופעה ברורה מה זה בדיוק, חוץ מאשר שנגיד שזה החיים עצמם. אבל זו תופעה של השראה בסופו של דבר. כי הכוונה היא שנמצא בכל מקום בשוואה. העניין הוא שזו השראה שאנחנו לא יכולים, אין לנו שום כלי לתפוס אותה. אבל מי ההי פה השראה ראשית התגלות הנשמה בכללות במוח, זה מה שכתוב בפרקי תניא, וגם סימנתי את זה כאן יותר מדויק כדי לראות את זה. כאן הכוונה שבן אדם חווה במוח שלו את החלקים של הגוף שהוא יכול להזיז כתופעה לא מקומית. אנחנו חווים את זה כתופעה לא מקומית. היום יבואו ויגידו לנו, לא, זה לא תופעה לא מקומית, דיברנו על זה פעם שעברה. זה בעצם הולכה עצבית. אבל מבחינת החוויה שלנו, וזה נורא חשוב, שחז"ל בונים, עוד פעם, מישהו יבוא ויתקוף אותם, יגיד, אתה לא ידעתי. לא. אנחנו בונים לפי מה שאנחנו יכולים לחוש. אנחנו יכולים לסמוך על מה שאנחנו חשים כדי לבנות קטגוריות אוניברסליות. אז הוא בא ואומר, כיוון שיש הבדל בין האופן שבו המוח חווה את הגוף, לבין האופן שבו הלב חווה את הגוף, לבין האופן שכל חלק בגוף חווה את עצמו, אז אנחנו יכולים להגיד שאלה, וזה הדוגמאות הכי קרובות, זה הדוגמאות בעצם שחז"ל השתמשו בהן, שמופיעות בזוהר אחד לאחד. כאן מה שכתוב כאן על ההתלבשות, זה גילוי הנשמה בלב, דה פליג לכל שייפין. הלב הוא מזרים את הדם לכל האיברים, מה שדיברנו פעם שעברה, שזה מערכת עצבית כאילו קדומה יותר או פשוטה יותר. אבל היא מתלבשת, היא לא נעשית שבאמת צריך לחכות שמשהו יגיע מהלב עד לאיבר. אלא איכשהו כל המערכת הזאת, הסגורה הזאת, היא פועלת בצורה של התלבשות, היא לא פועלת בצורה של השתלשלות. עכשיו, מה זה בדיוק? איפה אפשר לראות כזה מין דבר? אז עוד פעם, יבוא המדען היום ויגיד, אבל אני רואה את המכניזם, אני רואה את המולקולות בדם, אני רואה את התאים, אני רואה את הדברים. אומר, כן, אבל החוויה צריך לחשוב, עוד פעם, מהי החוויה הזאת? אז איפה זה מופיע? אז כל הסיפור הזה של התלבשות, זה מופיע בדופק. ככה זה היה אצל הקדמונים, ככה זה כתוב גם, סיפר לי פעם רופא, שהלך ללמוד מחדש את האבחון בעזרת הדופק. והוא אמר שיש... מה זה ללמוד מחדש? היום זה... זה כבר לא משתמשים בזה. אבל אמר לי שזה לא, זה לא משהו ש, שזה איזה מיסטיקה. הוא אומר, הוא פשוט, הוא קורא הרבה, והוא ראה שרופאים לפני 200 שנה היו מאבחנים בעזרת הדופק. גם בסין היום שזה... עדיין, אז הוא נסע לסין, כי שם הם זוכרים חלק מזה, אבל הוא גם שחזר מעוד מקומות, והוא אמר שהוא לבד מצא, היום הוא רגיש, הוא אומר, אני לבד מרגיש 200 תופעות שונות בדופק. 200? כן. הוא לא יודע כמה פעם הרגישו. באמת קוראים להם גידים דופקים, זה השם שלהם. אבל הנקודה היא כאן שזה לא בריאות של אותו איבר, זה לא כאילו איך הדם עובר בעורקים, זה לא הסיפור. זה מצב כללי של כל הגוף. וזה מאוד מעניין, הדבר הזה פשוט שחררו אותו. איפה הוא מופיע בקבלה? בקבלה הוא מופיע בזה שאומרים שעזרא היה יודע למשש רק את הדופק פה, ביד, ומשה רבינו ידע למשש את הדופק בצוואר. כי לכן כתוב על הדר, שאצל משה רבינו, אצל עזרא כתוב וימלוך וימות, בדברי הימים כתוב וימלוך וימות, שהוא מת כבר,
אבל זה משה ידע, מה שמתכוונים להגיד שמשה לא חייב להיות שהוא נגע פה, רק הכוונה שהוא היה יותר רגיש. אז הוא קלט יותר טוב איפה הוא עוד חי. שבאמת יש לו עוד חיות, זה לא כמו שאתה חושב. אז היום ידוע שהדבר הראשון שעושים שניגשים למישהו שהיה בתאונה או משהו כזה, זה מנשים את הדופק ומנסים להרגיש את הנשימה. לראות אם הוא נושם בכוחות עצמו ביום לד, קודם כל הלב שימשיך לדפוק. אחר כך שגם הנשימה תפעל, הנשימה זה בשביל המוח. אבל אלה תופעות שהן קשורות ללב, והן תופעות של התלבשות. ועוד פעם, כדי לחקור אותן, אתה צריך להשתמש בכלים של התלבשות. אתה לא יכול... זה לא בדיקת דם, זה הנקודה. זה לא כאילו הולך לקמת כמה בדיוק כדוריות לבנות יש לו, כמה... אתה חקור בלב חשמלי, אני. מה? יש לנו בלב חשמלי. הלב עצמו, כן, הוא פונפה חשמלי, יש לו... התופעות של ההשתלשלות זה מה שאנחנו מכירים, של גילו אין שם בכל איבר ואיבר בפרט. זה כבר דברים שהם מכניסטים, זה מה שהיינו קוראים לו גידים. הגידים, דיברנו על זה פעם שעברה בתור שלוש סוגים של גידים, שכל אחד מעביר משהו אחר, גידים של כוח, גידים של חיות וגידים של אור. שזה בעצם הגידים של, של העצבים שהם מתנהגים כמו השראה. זאת אומרת שמבחינת החוויה שלנו זה כאילו מיידית. ממש במיידית חולטים את ה... מרגישים את ה... את ה... את הפקודה כאילו יוצאת, לא מרגישים שיש זמן. ועוד פעם, אני אבוא היום ואני אחקור את זה, אז אני אראה שזה תופעות מכניות, או קרובות להיות מכניות. אבל חז"ל סמכו על זה, זה דבר מאוד חשוב, שקוראים אותם, צריך להבין שהם משתמשים בכלים שלהם. עכשיו, עד כמה שידוע לי, זה חידוש עצום. זה לא, לא, אין דוגמה של הדבר הזה בשום מקום. זה לא נושק להשמע? מי? הבנתי. אז התופעות הלא מקומיות זה כבר נושק להשמע. זאת אומרת, אם באמת ה-ER שווה EPR הוא נכון, אז בעצם יש המון אינטראקציות קוונטיות שהן באמת לא מקומיות, או יוצרות תופעות לא מקומיות. רק שאנחנו באמת לא מזהים אותם עדיין, לא מכירים את זה. אז כאן התרומה, איפה יש משהו קצת דומה לזה, קצת דומה, זה הניסיון של אפלטון לדבר על אידאות. שבעצם כשאפלטון דיבר על אידאות, הוא דיבר על נשמות. זה מה שמעשה, שיש איזו צורה שנכנסת בתוך החומר. והצורות האלה הן קיימות באיזשהו מקום. אז מי שאיבד את זה... זה השעה? לא, זה התלבשות. כי הוא רק מתלבש. איפה אנחנו נפגוש כזה דבר? אז אצלנו, וזה נורא חשוב לדעת, כל המלאכים הם למעשה, או כמעט כל המלאכים, הם תופעה של התלבשות. ככה מסבירים את זה, שעולם היצירה הוא עולם המלאכים, ובהרבה ספרי קבלה, הרבה מי שקרא גם את זה וגם את זה, אמר, זה עולם האידאות של אפלטון. זה אותו הדבר. אבל השראה אני לא פגשתי בשום מקום איזה מין דבר כזה. כמובן שהשראה זה יהיה איזה סוג של מגיה, איזה משהו כזה שאנשים ניסו לעשות, עשו, לא יודע. אבל, אז יכול להיות שהייתה צורת חשיבה כזאת. אבל זה מעניין שגם במחקר לא קוראים בצורה שונה טקסטים שונים. זאת אומרת, לא מזהים שכאן יש קטגוריה כזאת של אינטראקציה. עכשיו אני אגיד, זה פשוט צורות אינטראקציה שונות. כאן יש צורה מכניסטית, כאן יש צורה של התלבשות, שהיא בעצם צורה של דבר בתוך דבר, דבר שמשפיע בתוך דבר, והצורה של השראה של משהו שנמצא בכל מקום בשווה. בסדר, לפי השיעור הקודם, שדיברו על השיעור של ניר, כן. אז ברור שהמדע הוא לא השתלשל, הוא מתנגד. לא, זה בדיוק העניין, שהוא כמעט יופי. הוא חוקר תופעות של התלבשות. הוא חוקר את זה נפלא, ואפילו התגבר על הבעיה שאין לו את השפה. אבל זה מדבר, זה דבר כאילו אלמנטרי. זה דרך חדשה של עולם המציאה. כן, זה צריכה להיות חדירה לתוך השפה המדעית, כדי שאפשר יהיה לדבר בצורה כזאת. כי כבר עשו את זה. רק עשו את זה על ידי מעקף, כמו שאמרתי. כאילו, ויתרו על הדיבור המכניסטי כדי לקמת את החשמל, כדי לעשות את הפעולה הזאת. דילגו על דיבור המכניסטי, אין מכניזם, אלקטרון זה לא דבר, פירושו, זה לא משהו שיש לו אינטראקציה מכניסטית,
קרי, זה מה שבור התכוון. הוא לא התכוון להגיד שאין שם כלום. הוא התכוון להגיד, זה לא אובייקט שאתה מכיר. זה לא אובייקט במשמעות של משהו שפוגע במשהו אחר. זה לא קורה. אבל משהו קורה פה. יש פה משהו. המשהו הזה הוא אובייקט, אנחנו נגיד, התלבשותי או של השראה. הוא אובייקט מקטגוריה אחרת, והוא נמצא פה. אתה לא יכול לחקור אותו באותה צורה, אתה לא יכול לעבוד איתו באותה צורה. אתה, אם את ברגע שאתה רק משנה את השפה, אז הכל מסתדר. זה מאוד מקל. עכשיו, מה שאומר, במדע של חז"ל, יש תופעות שצריך להסתכל עליהן ולהבין שמה שמתארים כאן הם לא מתארים תופעה מכניסטית. הם לא מנסים בכלל. הם מתארים בכלים שלהם משהו שמתאים או להתלבשות או להשראה. וככה צריך לעבור מאמר, מאמר, מה הם מתכוונים? לדוגמה. זה אחד הדוגמאות הכי חזקות. כל פרק שירה. אז יבוא מישהו ויגיד, מה השייטים שבעולם? מה אתם מדברים בכלל? מה, משהו אומר פה שירה? אבל היום זה קל יותר להבין. מה הוא מתכוון? הוא מתכוון שזה המלאך שמכה בו. יש ארבע שיטות שונות מה זה בדיוק הפסוקים האלה. מי שר את זה? מי שר את זה? מי אומר את זה? האם זה הדבר עצמו? האם זה מלאך שלו? האם זה הקדוש ברוך הוא? האם זה ישראל? שומע. כן, יש ארבע אפשרויות שונות. אבל לצורך העניין, הכוונה היא שיש פה איזה הסבר של התלבשות, לא הסבר של השתלשלות. כי זה, לכן גם קוראים לזה שירה, כי זה בעצם תופעה של דיבור. אז זה כבר רמז, שאנחנו לא מדברים פה על משהו מכניסטי, כי משהו מכניסטי לא צריך דיבור. הדיבור על דיבור הוא כבר מאיר את עיניי שמדובר פה במשהו של התלבשות. וככה צריך להתייחס אליו. יש דבר שמאוד מאוד מציק, שחז"ל אומרים, בהקשר לפרק שירה, שהסלמנדרה יוצאת מהאש. אז אני יכול לקרוא את זה כתופעה מכניסטית. איפה ראיתי כזה דבר? סלמנדרה. לטעת אש, ככה קראו לזה. כי לכאורה היה כזה מין, בעולם העתיק, היו מגרדים את הלטעה המיובשת הזאת, והיו משתמשים בזה בשביל קביעות. כאילו שזה היה מרפא. זה אחד ההסברים. מה, מה אתם רוצים? עוד פעם, אם אתה מתייחס לזה כמכניסטי, אז אתה, הם פשוט חבורה של שייטים שבעולם. מה זה הדבר הזה? מה יכול לצאת מאש? אבל אם אתה מתחיל להבין שהם מדברים בכלל בשפה של התלבשות, זאת אומרת שאותה תכונה שמתלבשת באש, יש גם לחיה הזאת. מה זה התכונה הזאת? אתה צריך לשבור את הראש. כמו תכונה של דופק, משהו שאתה לא... אתה לא יכול לקחת אותו כפשוטו, זה הנקודה. אתה צריך לחשוב טוב מה הדבר הזה. זה, כל דבר כאן זה עבודת נמלים, לגלות את הראש שלהם, איפה הם חיים. עוד דוגמה, שהעכבר הוא חצי השתלשלות. אז כשאתה מנסה לנתח את זה בכלים של השתלשלות, זה נשמע לך פשוט הזוי. אז יש כאן איזה משהו שצריכים לשבור את הראש, מה בדיוק הוא רוצה להגיד. אז אני אקח דוגמה. כדי להתחיל להבין מה הם רוצים. צמחים עדיין מחוברים לאדמה. הם עדיין יוצאים מהאדמה. יש לצמחים תכונה מאוד מיוחדת, שאין לאף בעל חי אחר, חוץ מאומרים אולי על קרישים שהם ככה. אין את זה. קיצור, אין. זה רק נמצא בצמחים, וזה בכל הצמחים כמעט. יש כמה שהם יוצאי דופן, אבל הכלל הוא כזה, שאם תיקח כל חלק מהצמח, אתה יכול לגדל ממנו את כל הצמח. מה זה אומר? היום אנחנו מתארים את זה בצורה גנטית. אנחנו באים ואומרים שכל התאים בצמח הם בעצם אומני, לא זוכר את השם, שהם יכולים להיות כל תא. כמו תאי גזע עוברים. כמו תאי גזע עוברים. נכון, הם תאי גזע בעצם. עכשיו, בתאי גזע יש שם שבע דרגות, אני חושב. זה הלך ונהיה יותר ויותר מורכב. אבל למעשה כל התאים שנמצאים בצמח, הם בשינוי הכי קל, הם חוזרים חזרה להיות תאי גזע. מהסוג הכי ראשוני. ואז הם יכולים, עלי אחד יכול להוציא את הכל. זה צריך תנאים מסוימים כמובן. אז עכשיו, באים ומספרים לנו שהעכבר, תדע לך, אפשרות אחת של התלבשות, זה התלבשות כבר, כי אמרתי, כל הגנטיקה
היא עושה רושם שהיא לא פועלת רק מכניסטית, יש פה איזה מנגנון אחר. ודאי כל הסיפור הזה של צורה שיוצאת מתוך תא, למה דווקא אונייה כזה, אונייה כזה, יש פה איזה משהו של התלבשות. הצורה של הגוף. הצורה של הגוף, שזה גם צורה של התלבשות. מה בדיוק גורם לגוף? זה ברור שקשור לאידאות ולצורות של הגוף. כן. זה דרך אחרת להגיד את זה. עוד פעם, אני אגיד אידאות וזה, אז המדע לא יכול להשתמש בזה, לא יודע מה עושים כזה דבר. אבל אם אני אומר, אותו דבר שגורם לגוף שלנו להיראות כמו שהוא נראה, שגורם לתא לעשות דיפרנציאציה לכיוון שהוא עושה, איך הוא יודע את זה, מה הסיפור פה? אז יכול להיות שאתם תחפשו מנגנון מכניסטי, ויכול להיות שתמצאו. אני מנחש שלא תמצאו. זאת אומרת, זה ימשיך להישאר כמו חשמל, שאתה תחפש איפה כאן הסיפור המכניסטי, ולא תגלה אותו. אז אם הם אומרים לנו שתדע לך שהעכבר, הוא שימר משהו מזה. זאת אומרת, כאילו יש לנו דוגמה אחת, אולי יחידאית, של בעל חי, אולי אני לא יודע איזה בעל חי זה גם, אבל אומרים לי, יש כזה בעל חי, או יש כזה תופעה בבעלי חיים, שזה משמר את הכוח של הצומח, שזה יוצא מתוך האדמה. זאת אומרת שיש לו אפשרות להצמיח מחדש. איפה רואים את זה? עכשיו אני רואה את זה בעכבר היום. בזנב שלו. כן? אני רואה את זה בלטאה. אני רואה את זה בעכבר. אני רואה את זה יש כמה וכמה חיות שהם מגדלים מחדש את האיבר שנגדל להם. עכשיו, אני לא יודע אם העכבר יכול... הם טוענים שחצי גוף שלו יכול לגדל. זו תופעה מדהימה, אני לא מכיר את זה בשום בעל חי. אבל אומרים, כאילו, מה שהם מנסים לבוא ולהגיד, יש לו בתנאים מסוימים, אתה תמצא שהוא מסוגל לעשות רגנרציה. עכשיו, כמה אנחנו מחפשים רגנרציה? הרי זה כל כך חשוב לנו, בגלל שאנחנו לא יודעים איך לעשות רגנרציה לדברים הכי פשוטים, כמו חוט השדרה שחס וחלילה ניתק למישהו. עכשיו, מה שאני יודע, שהם לקחו את זה מכרישים היום. היום לוקחים את זה מכרישים, הרבה מאוד מחפשים את זה מכרישים, כי יש טענה שיש להם, יש להם יכולת רגנרטיבית. אבל אני לא יודע, אולי זה כל מיני בעלי חיים אפורים. לא יודע איך להסתכל על זה. אבל אני מבין שהם לא מדברים איתי על משהו מכניסטי. אני צריך להיכנס לראש הזה, לנסות להבין מה הם מנסים ללמד אותי. והם מנסים ללמד אותי משהו מאוד חשוב. שעוד פעם, הם רואים למעלה ואומרים למטה, אומרים את זה בכלים שיש להם להגיד. אבל יכול להיות שבשבילי זה מאוד מאוד משמעותי, כי יכול להיות שאני יוציא מזה משהו היום שהם לא יכלו להוציא. הם רק ראו שככה זה קורה. אני למעלה רואה כאילו עכבר שיוצא מתוך האדמה. אז אני צריך לשאול, מה זה אומר שמשהו יוצא מתוך האדמה? טוב, אז אנחנו... לא אמרת שאני אשמע בגלל זה מלבוש. זה מלבוש, כן. זה השוס של הכל. אני חושב, מגדל את זה.